הזכרנו השבוע בשם הזוהר הקדוש, שבשבת יש את שתי הבחינות. יש גם בחינה של סוף, וגם בחינה של התחלה, של אמצע. אם אנחנו לוקחים את שבת מצד ספירת המלכות שבה, ומצד ספירת הבינה שבה, פעם זה יהיה סוף, באמת אם אני אספור ביום ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי, אז שבת זה סוף, אבל גם שבת זה אמצע, זה המרכז, כמו הקנה המרכזי של המנורה בבית המקדש. שלוש משבת שעברה, ומן הבאה שלושה, למשל עכשיו אנחנו נמצאים ביום חמישי, אז יום ראשון, יום רביעי התחיל להאיר הארת הנפש בשבת קודש, בשבת הבאה, היום העיר לנו כל היום הארת הרוח בשבת הבאה, בדקות האלו עכשיו דמדומי חמה, שקיעה צאת הכוכבים, מתחיל להאיר הארת הנשמה בשבת הבאה, שבת באה במרכז, ואז יום ראשון מושך מהארת הנשמה בשבת שעברה, יום שני מושך מהארת הרוח לשבת שעברה, ויום שלישי מושך מהארת הנפש לשבת שעברה. כל זה שאר כוונות וכולם יודעים. אלא שיש קצת נפקמינה בסוג העבודה למעשה, בתיקון של הימים. יום ראשון ויום שישי, שתיהם בחינת הנשמה. מאיר בהם בחינת הנשמה, מה המשמעות שמאיר בהם בחינת הנשמה? שעיקר העבודה שבהם היא עבודת המחשבה. כי לעולם משכן הנשמה היא במוח. ולכן עיקר התיקון של הימים האלו, שישי וראשון, זה עבודת המחשבה. מי שזכה שהקדוש ברוך הוא הלך לו בבינה וזוכה ללמוד תורה ולעיין, לעיין הרבה הרבה בתורה בימים האלו. ועיקר ההשגה בהם, השגה של המחשבה. מי שמזיקה אותו שיש ליד בכוונות, יש סייעתא דשמיא מופלגה יותר להגיע לעומק בכוונה. וכן זה הדרך, כל מה שקשור לעבודה של המחשבה, לעיין ולהתייגע, זה הזמן המסוגל דווקא בימים היפים ונפלאים האלו. עכשיו, ביום הגדול הזה, הכל מכוון בהתאם לכך. וכל זה הכנה לשבת. ביום שני וחמישי, שני הארת הרוח משבת שעברה, חמישי הארת הרוח משבת הבאה, שתיים העבודה ברוח. מה זה רוח? רוח ומללה. כל מה שעכשיו אני אומר לכם, זה כמעט העתקה של שער הכוונות. זה לא חידוש, זה כל זה שער הכוונות מפורש. אז מה העבודה בהם? רוח. מה זה רוח? רוח זה הגרסה. אז כמה שאדם יכול לגרוס בתורה בימים שני וחמישי, שם יאיר בעיקר התיקון שלו. עוד כלל יש לנו, כל יום שיש לנו בקבלה לעולם ללא אמו, ללא הכוונה שלפניו. למשל, מוצאי שבת זה נקרא ליל ראשון ויום ראשון, ליל שני ויום שני, עכשיו ליל שישי, ליל שישי הוא ליל יסוד ויום שישי הוא יסוד, לעולם ככה זה הולך. אז מהשקיעה מתחיל העבודה של היום הבא. הנפקמינה גם לכמה גופי תורה והלכה, זה גם למשל לעניין מה שאמרו בגמרא הקדושה מנחות מם ג' תניא היה רבי מאיר אומר חייב אדם לברך 100 ברכות בכל יום, שנאמר ואתה ישראל מה אדוני אלוהיך אשר מעמך כי אם ליראה. המצווה של 100 ברכות כל יום זה משקיעה לשקיעה, למרות שנחלקו בזה בפוסקים, אבל זכינו גם אנחנו בעניותינו מחלב הארץ חטא, הבאנו בעזרת השם, שהעיקר להלכה משקיעה לשקיעה ולא מזריחה לזריחה. כי עיקר החילוף של היום הוא משקיעה לשקיעה. האמת, מי שמדקדק באורותיו ויודע על פי הסוד, יש לזה גם הרבה עניין למה משקיעה לשקיעה, גם, כי גם מבנה הימים הוא בנוי ככה, ערבית, שחרית, מנחה. ויש בזה גם בסדר הכוונות בכמה וכמה מישורים. כשעסקנו בזה הבאנו משם אבא, אחת מהסגולות של המצווה של 100 ברכות זה להציל את האדם מכל מיני מרים בישין, בפרט מהמחלה הידועה. אחת מהתרופות הפיליות למחלה היא שלא יקום ולא יהיה לעולם,
שאף פעם אדם לא יחייב, גם אדם חלה, להינצל ממנה, זה להקפיד על 100 ברכות בכל יום. אשרי מי שסופר את זה כל הזמן. אני שמעתי פעם את מורנו ורבנו, חכם רבי עובדיה עליו השלום, שאמר שהוא מאוד מקפיד על זה, למה? אז ככה הוא אמר, הוא אמר בשיא הפשטות, הוא אמר הוא פחד שהגיע אחרי 120 שנה לשמיים, הקדוש ברוך הוא יגיד לו יום אחד, תגיד לי למה יום פלוני לא בירכת אותי 100 ברכות. זה היה ממש מקפיד, זה היה עוסק בתורה. יש לו כיסא, מכיר בבית של הרב, לו כיסא משרדי כזה, מפואר, עם גלגלים. מורה רואה עוד חצי שעה, שעה שקיעה, והיה מקפיד כל יום לספור אותם. בואו שחסו לו עוד 7-8 ברכות. היה הולך עם הכיסא שלו למקרר, פתח את המקרר ויושב בתוך המקרר. ככה היה, תקריא את הבדיחה שלו, בחוטה שלו. ככה זה ענב אחד, מברך עליו עץ. עוד איזה בננה לוקח את יחד קטנה, מברך על האדמה. עוד איזה משהו קטן. הוא מוציא איך להוציא את הברכות, לוקח איזה לימון, מגרד אותו, נותן ריח טוב בפירות. הוא הולך לגינה, יש לו איזה עצי בסמים, לוקח איזה נענה, יסבה בסמים. אבל מייצר את הברכות, העיקר שלא יעבור הזמן בלי ברכות, גם זה. הזמן שלו משקיעה לשקיעה. אז חזרה לעניין, אז ביום שני וחמישי, התיקון בהם זה תיקון של הרוח. מה זה רוח? גרסה. שעיקר הגרסה זה רוח, הבל היוצא מן הפה. ולכן כתוב בעמק המלך, עמק המלך היה חסידה קדישה, רבי נפתלי הרץ בחר. אומרים שרוב ככל קבלת חב"ד מבוססת על, עליו. היה ממש איש אלוקים קדוש. אז הוא גם מביא בעריכות כמה וכמה עניינים. והרב מביא שם בעמק המלך שזה הסיבה שביום שני וחמישי בתי דינים הם היו יושבים. מה זה בית הדין בשפה שלהם פעם? זה היה בית מדרש. בא אדם, פתאום יש לו שאלה, בא לבית מדרש, שואל החכמים, ואיזה מה היו דנים? אתה עושה פוסקים לו, ככה נראה בית דין שלהם. אז כל השבוע אפשר שהיו תורדים לפרנסה שלהם. הם עוסקים במלאכתן, הם עוסקים בעבודה שלהם, עושים פרנסה שלהם מבחקלאות, מבמסחר, אבל ביום שני וחמישי הם היו מוסרים נפש הרבה בפרנסה שלהם, שמה הייתה? שהייתה פרנסה שלהם ב... לא מכילה, לא פרנסה, שני חמישי, הם יושבים בבית דין, מה זה בית דין? בית מדרש, שכל הם גורסים בתורה. עוסקים בתורה, ביני וביני, באים אנשים, שואלים שאלות לדון, יודעים למה, כי עיקר התיקון של שני וחמישי, זה דווקא בגרסה בתורה. שם הרב מוסיף עוד איזה עניין, שביום שני וחמישי, יש שליטה גדולה, לסמך מהם ונקובה דילה לזה ביום שני וזאת היא ביום חמישי. אז איך מכנים אותם? על ידי הגרסה הרבה בתורה מכנים את הכוח של הפלוני והפלונית שמציל מהם. לכן אשרי אדם שתמיד יכול לגרוס בתורה ועושה בפשטות וטהרה, זה מועיל מאוד. ביום שלישי ורביעי, שלישי נפש משבת שעברה, ברביעי נפש משבת הבאה, זה כנגד המעשה. אז מה עכשיו השישי וראשון? אתם זוכרים, נכון? בדיבור מיום שני וחמישי, במעשה שלישי ורביעי. אז מה העבודה שיש שלישי ורביעי? החסד. תבדקו בהשגחה פרטית הימחים הפולרים בכל הגמחים. יום שלישי ורביעי, למה? לא כי זה נוח. כי ככה זה מכוון מהשמיים, כי עיקר התיקון של הימים האלו זה המעשה. ואצל עמך ישראל הצדיקים והטהורים, עיקר השוק זה יום שלישי או יום רביעי. למה? כי זה נוח, כי הכל למה? יש גרע פטרימיה, כי עיקר התיקון של הימים האלו זה במצוות מעשיות. מצוות מעשיות. אז נמצא ללמדי שיש כאן חלק מהותי בתיקון של הנהגת העולם. עכשיו, אחרי הקדמה הזאת, אנה שיבה דשבתא כנגד מי? שבע ברכות שבתפילות השבת כנגד מה תקנו? הרי אנחנו יודעים שהתפילות כנגד קורבנות. כל התפילות כנגד תמידין או כנגד קורבנות של בית המקדש. לא סתם חרזו כל מיני חרוזים ועניינים. היה בערבי יורם עליו השלום אומר לנו כל פעם, שלא נברא המילים לתאר כמה תילי תילים של כוונות נוראות תמנו אנשי כנסת הגדולה בכל מילה בתפילה. וכל האלפים והרבבות
ספרי כוונות שהתחברו, עם כל העומק והאורך שלהם, זה עוד לא גרגיר אחד מן הים, מעומק הכוונה של התורה שהכנסת הגדולה בכל מילה בתפילה. זה לא איזה חרוז, שאיזה מישהו ככה שזר וחזר וחרז, אלא מה? זה עומקים גדולים. אז למה בשבע דווקא שבע ברכות? וכנגד מי השבע האלו? ומה טבען של השבע האלו? אז שלוש ראשונות, שלוש אחרונות, אז יש לנו הבנה בזה עכשיו. והאמצעי שהיא שוזרת את כולם, את כל העבודה של שבע ימים, שזה העבודה של שבת. כלומר, אנחנו לומדים מדברי הזוהר שהזכרתי מקודם, שתי דברים. א', לומדים ששבת היא במרכז השבוע, ושבת היא גם החותמת של השבוע. ותלוי לעניין מה. הנפקא מינה למעשה שאדם נזהר בקדושת השבת ובכבוד שבת, גם בפן ההלכתי, גם בפן הפנימי שלה, אז גם ההשגה שלו כל השבוע היא תהיה בהתאם. למה למשל תמיד חכם נקרא שבת? מה הקשר? מה מהיר בשבת? מה שונה בשבת מכל שאר ימות השבוע? מה טיבו? כי שבת זה בחינה מסוימת, זה דרך ואופי בהנהגה של העולם, זה קומה מסוימת. האמת, מי שקצת נכנס פנימה, ויין אל בית היין, שיתקיים בו הדבר הזה, יש חלקים בתורה שאדם מתחיל להתעסק איתם, זה לא עם החלק גרידה כמו עם התהרה שבחלק, והוא כל השבוע הולך עם בחינת שבת. גם יום השלישי תגיד לשבת שלום, מעניך שבת שלום. לא מחוסר ריכוז. כי ההשראה של שבת מאוד מוחשית עליו. ככל שאדם זוכה להתעלות לנקודות גבוהות יותר, אז גם ההשגה שלו בהתאם, יש לו כלים להכיל את ההשגה. וככל שאדם נתון במקומות עמוקים ונמוכים יותר, אז הוא לא יכול להכיל את האור של שבת. לכן על דרך שבית מדרש, הגמרא אומרת פרדס לצדיקים, נכון? גן עדן לצדיקים וגיהנום לרשעים. איך אתה יודע אדם צדיק או רשע? בא לבית כנסת. יש אחד בא לבית כנסת ואומר, כאילו, הבאת לו 100 טון של נחת. אבל מה יישב עכשיו 100 שנה כאן? ככה הוא מרגיש, כמה עשי יש צורך של פרנסה, של בית. אדם צדיק. יש אחד אך שמגיע, יש לו 200 טרטורים החוצה. כאילו המקום פולט אותו. הקדושה לא קולטת אותו. על אותו דבר שבת. יכול שאדם זך יותר, ההשראה של שבת היא גבוהה יותר. עולם שכולו שבת. מה פשט? זה מדרגה מאוד מאוד גבוהה. והיא ניכרת, בעולמות העליונים ודאי היא ניכרת. אבל הריבותא שיש מקומות שגם בעולם התחתון היא ניכרת. מי שזכה לזה, הוא זכה לבחינת עונג אמיתי, מעין עולם הבא, בעולם הזה ממש. זה נקרא טעם גן עדן, בחייו כאן ממש. טעם גן עדן בתכלית, כאן בעולם הזה. הוא לא צריך לטפס על שום הר גבוה, ולא שום סקי בקרח ולא כלום. הוא מגיע לתכלית של התכלית, מיצוי של העונג, על מגש הזהב שמגיע לו עד היד. זה נקרא עולם שכולו שבת. זה השראה מאוד עליונה. יש שאלה באריזל בשער הליקוטים. הוא אומר שקדוש ברוך הוא ברא בעולם בחינות, בהנהגה של העולם. בעולם הזה יש לנו ימים קצרים. נגיד ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי ושבת. כל יום 24 שעות, תחלוק אותו ביום, תחלוק אותו בלילה. בקבלה חולקים כל יממה לארבע חלקים. היום נחלק לשתיים, לילה נחלק לשתיים. היום נקרא מה, ולילה נקרא בן. מה נחלק לשתיים, מה דמה ובן דמה, בן דמה. ולילה נחלק לשתיים, בן דבן ומה דבן. גם הנשמות נחלקות ככה. באותו משקל,
סוג הנשמות שיורדות, ואיך יורדות, גם בזה, הכל באותו עניין, באותו ספינה, באותו בחינה. אז יש בחינה שנקראת יום ראשון. יש בחינה שנקראת יום שני. יום ראשון הוא מכוון כנגד האלף הראשון. יום שני הוא מכוון כנגד האלף השני. יום שישי זה האלף השישי. שבת, יום שביעי, זה האלף השביעי. אז שואל שם רבנו ארי, לכאורה למה הקדוש ברוך הוא לא עשה גם את הימים כאן מקביל לשם? כי הרי שם הימים הם ארוכים. כי אלף שנים בעיניך, כי הם אתמוק יעבור. אלף שנה שלנו, יום אחד למעלה. אז אם עכשיו זה האלף השישי, שם זה יום השישי. אם אנחנו עכשיו לקראת סוף האלף השישי, אנחנו תשפ"א, ואנחנו בשנת 780, ב-5780, אנחנו לקראת סוף האלף השישי, כמו יום שישי, שעה 3:30 אחרי צהריים. כמו אז למה השם עשה כאן ימים קצרים, ושם ימים ארוכים? למה השם לא יקביל את הימים של כאן מול הימים של שם? כי בסדר התיקון של העולמות זה מהותי יותר ונחוץ יותר ונדרש יותר. אבל הרב אמר חידוש גדול. מה נכון שיש מעלה לימים ארוכים, אבל אז אם יהודי היה נולד באלף הראשון, אז יכול להיות שהוא השלים את הבחינה שלו בכל מה שקשור ליום ראשון, אבל לאלף הראשון, אבל הוא חסר מהתיקון של האלף השני, של האלף השלישי, של הרביעי, של החמישי, של השישי, של השבת, של השביעי. מה עשה השם? עשה השם שעשה ימים קצרים כאן כנגד ימים ארוכים שלמעלה. ואז מה זה נתן לאדם? שיהודי שמקיים תורה ומצוות כאן משך 7 ימים בשבוע, ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי ושבת, הוא משלים את הנפש שלו בשבע בחינות. הבנתם? וזה מהותי מאוד. וזו נקודה נחוצה בתיקון הנפש. זו הסיבה שהימים כאן הם קצרים. וגם השעות, הימים, הם מכוונים לפי הייחוד של ההוויות, ההוויות, היקב ברוך הוא, הצירופים. למשל אדמור הזקן, בעל התניא שהיה במאסר, היה יודע כל הזמן מה שעה, ואין לו שעון. איך הוא ידע מה שעה? תראו איזה מדרגה היה הצדיק. איך הוא ידע אדמור הזקן מה שעה? אדם עכשיו נתון בתוך בור, בתוך בית סוהר, אין שעון, אין כלום, אף אחד לא מדבר, לא יודע מתי יום, לא יודע מתי לילה. חושך, מקלט, אפלה, בונקר, בתחת האדמה, אין שום זיק של שמש, של כלום, אתה לא רואה. איך ידע אדמור הזקן מתי יום, מתי לילה? הוא היה, בקדושה שלו, בזיכוך שהגיע, המדרגה שלו, היה רואה את הצירופים ששולטים בכל שעה. אם מאיר הצירוף ההוא, זה השעה 6:00. שמיר הצירוף שלו, ככה, נגיד הצירוף, שם דוגמה, נגיד יסמכו השמיים ותגיע לארץ, גם איך שהוא ממוקם, בניקוד שלו, בהוויה שלו, בוא נניח את השעה X, כנגדו, זה ההיקש שלו, זה יהיה במקביל שלו נגיד בלילה, לכן זה דרך, מורכב. כל מיני דברים שמעבר לזה, נראה לי גדול עליך, גם עליי, לא יודע, אבל ככה עושים, איך יודעים את הזמן, לפי איזה צירוף מאיר באותה שעה. ראיתם? אז אם כן, השם יתברך עשה לנו טובה נצחית. במה? בזה שהוא שינה, הוא שינה במהות של העולם, בין המציאות של ההנהגה למעלה, שהימים ארוכים, לבין כאן, לימים קצרים. ששמה צריך לעבור את כל האלף הראשון, או את כל האלף החמישי, בשביל התיקון של בחינה של החמישי. אבל מי שיש לו את האלף החמישי, חסר לו ראשון, שני, שלישי, רביעי, וחסר לו שישי, שביעי.
אבל פה השם עשה לנו ימים קצרים, שביום אחד, בשבוע אחד, אתה קוצר את כל הבחינות. לכן אשרי אדם, שהוא זהיר כל יום למלות את היום שלו, לפעול בו במקסימום שיכול. ולא לעשות שום טעות. כי כל יום יש לו עניין. וזה הסוד של הזוהר המפורסם, מספר ימיך המלא. ימיך אמר ולא שנותיך. למה? פה מדברים בשנים, פלוני חי 110 שנים. או יופי, הלוואה עלינו, עוד יותר. אבל שם מדברים בימים. פלוני חי 41,000 יום 372. מדברים במספר ימים. כל יום יש לו יום כנגד, והוא מכוון לאלף שלו. דוגמה, עכשיו אנחנו ביום חמישי, בתפר של כניסה של יום שישי, אז בכנגד זה התפר המעבר בין האלף החמישי לאלף השישי. ועכשיו, ואויל וקיימלן דברי הזוהר בהקדמת, הקדמה, אולי במשפטים, שמי שחרב בית המקדש השני פסקו נשמות חדשות לרדת, אלא כל הנשמות הן מגולגלות, כבר היו כמה פעמים. גם אנחנו הופענו כולנו כמה וכמה פעמים בעולם. הופענו בדורות עברו. חלק פעמים הופענו באלף הראשון, וגם באלף השני, וגם באלף השלישי, וגם באלף הרביעי. ובכל פעם שהופענו, תיקנו כמה חלקים שתיקנו, ועכשיו בפעם הזאת, אנחנו צריכים לגמור, להשלים את התיקון על כל הרובדים שלהם. לכן בכל המהלך הזה תמיד זה 7 כפול 7. כי כל אחד מהשבע הוא מורכב מכל השבע. מקווה שדיברתי ברמה שנתפס. ולכן זה מהותי בימים. ולכן מי שזהיר בזה, קונה עולמו ממש. הסימן שאתם תראו, שאדם משלים את החלקים שלו, אז נפתחים לו הרבה הרבה שערים. נפתחים לו המון המון שערים. גם קשה מאוד להפיל אותו, כי הוא תפוס חזק. אבא היה סוגר את כל מה שאמרתי לכם עכשיו שעה ארוכה במשפט. ואני לא חושב שהבינו אותו. ועכשיו גם אתם תוכיחו שלא הבינו אותו. הוא היה אומר, מי שקשור למעלה לא נופל למטה. כל אחד דמיין איזה חבל, מאיפה קשור, על איפה קשור. שמעתם, מי שקשור למעלה לא נופל למטה. משפט פשוט, אבל פצצה יש במשפט הזה. ככה הוא היה רגיל אמר, מי שקשור למעלה לא נופל למטה. איך קשור ומה קשור? זה מה ששמעת עכשיו. עכשיו, כל 6 ימים הם כלים לשבת. בזוהר, שבת יזיב, שבת פרה. גם בגשם, גם ברוח. גם ההשגה הגשמית של שבת, גם ההשגה הרוחנית. בתורות שתיהן. גם זה, זה עוד דרושים משאר הכוונות, אבל בואו נתמצת את זה זריז. זה דרושים אחרים, אבל בואו נתמצת את זה בלי נדר זריז. בגשם, שאומר הזוהר, מיני זנון שיטה ימין. כל הפרנסה של 6 ימים, 6 ימים תלוי בשבת קודש. אז אבא היה אומר, זכותו, זכות הגן עלינו, היה אומר שיום ראשון מתפרנס, כלומר הפרנסה שמושכים ביום ראשון, מסעודה ראשונה ושנייה של שבת, מסעודה ראשונה. הוא מושך פרנסה ליום ראשון ושני. סעודה שנייה של הבוקר, הכוונה של הבוקר של שבת, נמשך פרנסה ליום שלישי ורביעי. ומסעודה שלישית, נמשכת פרנסה ליום חמישי ושישי. אחרי תסתכלו, סעודה ראשונה כמעט כל העולם אוכל אותה בהתלהבות. אפילו מי שעוד לא שומר שבת, רק מדי פעם ככה זה נימוס, וחונת אותו קצת רחוק. מערב שבת כולם אוכלים בשמחה.
בדרך כלל ראשון שני לא מתלוינים על הפרנסה. בבוקר, אז תלוי מה היה בבית כנסת. אם היה... אז הולכים עם יד על הבטן. אבל במקומות מתורבתים, אוכלים גם עמדה בשמחה, השלישי ורביעי גם ניזונים בשמחה, בשפע. ומה קורה ביום חמישי שישי, או... עובר עולם מחץ על הבטן, זה ככה, כמו אחד יש לו עצירות. למה? אוכלים את החמין רק ב-12, אחד איך יאכל ב-3, איך יאכל ב-4. באמת, זה... אכילה גסה. זו בלחץ. תראו, רוב התלונות על הדוחק הפרנסה בסוף שבוע. למה? אבא אומר, כי לא נמשך שפע מיום מסעודה שלישית. מסעודת השבת. אבל, בשאר הכוונות מבואר, שיש לנו שתי מיני תוספת שבת. יש לנו תוספת נפש, רוח, נשמה, סימן נרן, של הסעודות, ויש לנו תוספת נרן נוסף של התפילות. זה שתי סוגים של תוספות, ואנחנו זקוקים לשתיהם. יש תוספת רוחנית של הנפש, של התפילות, שמשם מושכים השגות, השגת התורה, חוכמה, אם זה למשל בחלק של המחשבה, זה חוכמה, זה עומק, סייעתא דשמיא גדולה, בחלק של הדיבור, זה גרסה רהוטה, זה בקיאות, הרבה שלוף, בקיא בלי עין הרע במקורות, בקיא ברצו, בקיא בשוב. ובמעשה, שוב בלי עין הרע כולו, מלא לעת קודש, יש קודש בעבודת השם. והכל לפי רוב המעשה. זה פן אחד. וזה תוספת נרן דה תפילות. ויש נרן דה סעודות. ויש תוספת רוחנית שמקבלים מהסעודות של שבת. כל השבוע, כל גרם שאדם מוסיף על הצורך, בתענוגות, אם זה לא סעודת מצווה, נגיד סעודת חתן, סיום מסכת, סעודת מצווה, בהגדרה של סעודת מצווה, שם זה יותר קל, אבל בסעודות הרשות, בתענוגות סתם, או מינימום שכתב בתניא בפרק ה', שגם לפעמים צריך איזה סעודות מרחיבות דעתו, זה יכוון להרחיב דעתו ובינתו בעבודת השם. נגיד, זכת אחד בשר משובחת שלא רגיל, או כל מיני תענוגות, אז אמר, זה יכוון להרחיב דעתו בינתו בעבודת השם. זה גם אפשר בקודש. אבל כל היתר, יש בו אחיזה של הנחש. וככל שיש יותר אחיזה, גם הנזק הוא בהתאם. הנפקא מינה זה אחר כך... טוב, אולי אני אספיק, אני אגע בזה. נפקא מינה זה אחר כך בשלב של אחרי 120. אם אני אספיק, אני אגע בזה. זה עוד מהלך. ותוספת של לא כן בשבת, שאכילת שבת כולה אלוקות. במשך השבוע, סלט זה סלט. גזר זה גזר מלפפון זה מלפפון, ועוף זה עוף. אבל בשבת הכל אלוקות. אבא הביא לי זה ראייה מהמדרש. אומר שהנשמה באה לשמיים מוצא שבת, אדם ישן. אומר, תעיין דבר אליהו. שהנשמה באה, הקדוש ברוך הוא לביתי, אומר לפני מה? מאכל הגישו לפניך. אז זה מאכל לא תגישו. מה הביאו לשולחן? לא מאכל, מה הגישו לשולחן? מפה, אני זוכר שאני הייתי ילד בערך בן 7, ואמא שלי, הרבנית, שאלה פעם את אבא שלי בליל שבת, היא אמרה לו, אני סתם טורחת. אני אכלתי סלט זה וסלט, כמה סלטים, אף אחד לא נוגע בהם. אם נפתחה תאמר לך ככה בשולחן, אתה מיד תרוקן חצי מהצלחת, גם תחנק רק שתהיה שמחה. אבל הוא לא, הוא ענה לה תשובה, אני אומר לכם, אני התייבשתי, תהיה בן 7. הוא אומר לה, את בכלל לא מכינה בשביל שיוכלו. מה? אז למה אני מכינה? מכינה לכבוד שבת. ועל כל סלט שאת מכינה, יש לך 100 שנה גן עדן. ככה אני זוכר שם, והיא קיבלה את זה מיד. הסתדר מיד, לא, עבר טוב, עבר חלק. תראו איזה מחשבה, איזה קו מחשבה. כי זה מתאים.
מה מאכל הגישו לפניך? איזה משקה הגישו לפניך? לא מאכל. אחר כך, איזה חידוש התחדש לך? גם בזוהר, בכתבי קבלה מבואר, מתואר, בעומק עצום, איזה מדרגות זוכים ההורים שנפטרו לבית עולמם, על ידי שהבנים שלהם מחדשים בתורה, בפרט בשבת, ביותר אם מוסרים שיעורי תורה ברבים. מאתרים את האבא, את האבות שלהם, באתרות של זהב. מגדלים אותם מאוד מאוד בעולמות העליונים. כמעט ואין תענוג גדול בעולמות למעלה, יותר מאשר שיש בן שמלמד תורת אמת בעולם. כמעט ואין יותר מזה בעולמות למעלה, בתענוגות של הנפטרים. אז בואו נמצאנו למדים. מה מאכל הגיש לפני, אחר כך מה החידוש? אז אבא אמר, תשים לב, מה מאכל לפני מה החידוש? למה? כי אכילת שבת כולה אלוקות. באכילה של משך השבוע אפשר שיהיה התאחזות של סמכמים. כל החולאים שנוצרים באדם, כך למדתי גם אבא גם מכמה מקומות בכתבים, זה בגלל שנאחז בהם הקליפה. למשל, עייפות, כרונית, למשל שינה, למשל רוב המחלות. אם אדם היה יודע לאכול בכוונות הנכונות, זה מדרגות מאוד גבוהות. נגיד מי שעסק בזה, נגיד, זה כף החיים. מה למדרגה? כמעט לא שייך שם מבחינת חולי לעולם. גם לא חולשה. טוב, זה ממש סוגיה אחרת. ויש תוספת גשמית. אז תוספת של הסעודות, משם ממשיכים פרנסה, בענייני גשם לכל השבוע. ותוספת של התפילות, משם ממשיכים את ההשגה האלוקית לכל השבוע. וואו, כבר הגיע הזמן כמעט. משם ממשיכים את ההשגה האלוקית לכל השבוע, זה מהתפילות. לכן זקוקים לשתיהם. אז ככל שאדם כל השבוע מתאמץ יותר בעבודת השם, יותר בניקיון וטהרה בקדושה, יותר בנקיות הלב והנפש, יותר בכוונה תמימה לשם שמיים, גם בשבת ההשגה שלו תהיה בהתאם. אם נדבר במושגים גשמיים, אם בשבת תצליח לעלות לקומה 30, יום ראשון ימשיך במקומה 31. אז הוא יתאפס כל השבוע, אז כבר שבת הבאה שלו תהיה במקום אחר. לכן זה הדרך. אחרי כמה שאדם יכול להתעלות כל השבוע סביב שבת, אז זה מעלה גדולה. לכן דעת מרן אחידה, ועוד כמה, זה נכלל, בכלל מצוות תעשה, השיר של יום. היום יום שני בשבת, יום 50, 60 בשבת. זכור, אז מיכל זכור אותי מה שבת קדשו. היה מי שכתב שם בפוסקים, יש יביא מרן אחידה, שכתב אפילו לעמוד בשיר של יום. בגלל שאומרים לכבוד זה, אבל לא נהג העולם ולא לא מחדשים. זה הרבך בעם שלו, אבל היום נצמה באמינה, זה משקל שזה. הרבי כותב שגם אבא אמינה שלא נפסיקה להלכה, אם היא עלתה עצם אבא אמינה שנכתבה, הרי היו אלפי אבא אמינה שלא נכתבו. אבל אם אבא אמינה הזאת נכתבה, יש לה גם היא משקל. וגם היא באה ללמד לנו זו הוראה מסוימת והוראה חשובה. לענייננו דידן, אז אני ישיבה דשע בדה כנגד מי, או שבע ברכות שבתפילות כנגד מי, אמר רבי חלפת בן שאול כנגד שבעה קולות שאמר דוד מזמור, של כל אדוני על המים. יש שם, תראו, שבע ניקודים. ניקוד של סגול, של החסד, בהוויה הראשונה. ניקוד, הוויה השנייה מנוקדת בהשווה. נכון? הוויה זה גבורה. הוויה השלישית מנוקדת בחולם, זה תפארת. הוויה הרביעית, כל השם, תסתכלו בסידורים שיודעים. מנוקדת בחיריק, אלא לנצח. הוויה החמישית מנוקדת בקובוץ, זה שלוש נקודות. והוויה השישית יסוד, שורוק אותיות קשר, לקשר בשורשו למעלה. והשביעית במלכות. אם תיגע בזה יש שער, כוונות מאוד עמוק, אבל זה ממש עמוק. זה כל הכוונות של ערב שבת, כמעט. אני תשע ברכות בתפילות דור השנה, כנגד מי? אמר רבי יצחק דמין קרדיגני, כנגד תשע הזכרות שמרחנה בתפילתה. תפילת ההודעה של הלידת שמואל. אמרה חנה, דאמר מעבור השנה נפקדה, שרה רחל וחנה, הבוקר הזכרנו את זה בשיעור. אמר ויעקב. שמעבור השנה גזר השם עליהם פקידה, כרבי עלייה רבה, בסימת תקופ"א.
ולכן גם בשביל לעורר רחמים בעניין הזה בכלל, תקנו בתפילות של ראש השנה גם 9 ברכות, גם 9 ירחי לידה, וגם לעורר רחמים לאותם שלא זכו. מכל מקום, אשרי אדם שזוכה לדקדק בזה. אז מה למדנו היום? למדנו כמה דברים. וקודם כל זכינו להסיק היום, אחת המסקנות החשובות שזכינו להסיק היום, זה שכל השבוע מאיר באדם אור משבת, באיזה כמות? כמות לכלים שהוא מכין. אני כמה שאתה מתאמץ יותר, מרוויח יותר. אז גם תוספת גשמית, שזה הפרנסה של האדם, החיים שלו, בריאות, השמחה בבית, השפע, השלווה הפנימית, וגם ההשגה הרוחנית. דרך אגב, השלווה הפנימית היא שייכת לפן הרוחני. וככל שאדם יהיה יותר שלם במכינות הנפש שבו, השלווה תהיה מנת חלקו. זכינו השם לעשות רצונו כרצונו, לעובדו בלב שלם, בנפש חפצה, ויהיה קודם חתום על יוצרנו, אמן כי יהיה רצון. הנה הספקנו 2-3 שורות, אבל החכמנו איתם בעוד כמה נקודות. העיקר שקדוש ברוך הוא ישמח בכל מה שנעשה. אני רואה לנכון לברך ולהודות לכל מי שמתחבר איתנו בנאמנות, בשמחה, בשלמות. שכוונה שלנו היא רק לשם שמיים, ואין לנו שום דבר זולת שם שמיים. בעיקר שיהיה הכל נחת אוכל יצרנו, אמן כי יהיה רצון.